משה סעדה, סגן ראש המחלקה לחקירות שוטרים לשעבר, חושף בימים אלה בסדרת ראיונות מול עמית סגל את הסודות השמורים ביותר במחלקה. בראיון ששודר אתמול הוא דיבר על פרשת רוני ריטמן ועל פרשת אום אל-חיראן. בשעה שאנחנו מקליטים את האייטם הזה, עדיין לא ראינו מה יש למשה סעדה לומר על פרשת רצח אהוביה סנדק. ולפני שאנחנו ניגש למרואיין החשוב שלנו, אני רוצה להבהיר כמשפטן למה אני אומר גם כאן וגם מעל במות אחרות שמדובר ברצח. אחרי שראינו את העובדות כפי שפורסמו, ואחרי שעשיתי את הניתוח המשפטי לפי סעיפי החוק והפסיקה, הגעתי למסקנה שאדם פרטי, לו היה פועל כפי שפעלו שוטרי ימר שי בעניינו של אהוביה סנדק ומביאים למותו של אדם באותה נסיבות ממש, היה נחקר ונאשם על רצח, לא על הריגה, לא על גרימת מוות ברשלנות, ברצח ממש. זה הניתוח המשפטי שלי, ולכן בעיניי אהוביה סנדק הוא קורבן של רצח מצד שוטרי משטרת ישראל. ובנושא הזה אנחנו נאמר שלום לאביו של הקורבן. שלום אברהם סנדק, אביו של אהוביה, זכרונו לברכה. שלום, שלום. תראה, אנחנו מכירים את המציאות שבה קרובי משפחה של קורבנות של עבירות אלימות, של מי שמצא את מותו בעבירות מהסוג הזה, בנקודה כזו או אחרת פוגש גורמים במערכות אכיפת החוק, שמשתפים אותו בפרטים ומלווים אותו לאורך כל הדרך מהממצאים בזירה ועד הגשת כתבי אישום ולפעמים גם סגירתם בעסקות טיעון. זה מה שקורה כאשר מדובר בקורבן של עבירות של אלימות במשפחה או קורבן של עבירות טרור. מה היחס שאתה בתור בן משפחה של קורבן שנרצח בעבירה מקבל מרשויות אכיפת החוק? היחס שאנחנו מקבלים הוא יחס של התעלמות מוחלטת. אין לנו שום מעמד, מתאמרים בכל אקט שאנחנו מנסים לצעוק על ידיו את הקריאה אל הצדק, מעיפים עלינו מקטזיות, אני בעצמי חטפתי מקטזיות, כשסך הכל אנחנו באים לבקש דבר אלמנטרי, שיהיה משפט, שלפחות יהיה משפט בדינו של בננו, אפילו בוועדה בכנסת, כל חברי הכנסת שישבו שם אמרו, אנחנו פשוט רואים איך המערכת סגורה, לא מוכנים אפילו להגיד לנו מתי יעבירו תיק ממקום למקום, באיזה תאריך. זה היחס, שום יחס הולם. האם הייתה לך הזדמנות להציג גרסה? האם הופעת בפני חוקרים כלשהם של המחלקה לחקירות שוטרים? דיברת, קיבלת איזשהו הסבר מתישהו לאורך השנה וכמה שנה ורבע כמעט שעברה מאז האירוע? לא, מעולם לא ניסו לבקש את גרסתנו. מנדלבליט קיבל החלטה שאפשר לסגור את התיק והכל תקין. מבלי ששמע אותנו לרגע אחד אפילו. כן. שמענו חודשים ספורים אחרי האירוע, נחשפו נתונים על כך שהשוטרים שהיו מעורבים ברצח שוחררו באופן מיידי, באופן שכמעט הזמין אותם לשבש את החקירה ולתאם גרסאות בינם לבין עצמם. מתי נודע לך על האירוע הזה, על השחרור המוקדם של השוטרים שביצעו את המעשה? הדבר הזה נודע לנו על ידי משה סעדה, סגן ראש מח"ש, שהערב תהיה הכתבה שלו. הוא עצמו הוציא מכתב של זעזוע על העובדה שבאותו ערב של הרצח של הבן שלנו, באותו ערב הביאו סוף כל סוף את השוטרים, אחרי 7 שעות שהיה להם זמן לתאם גרסאות, הביאו אותם לחקירה במשרדי מח"ש, ופתאום החוקר מקבל הוראה מגבוה מראשת מח"ש, קרן בר מנחם, לשחרר אותו. שזה מאוד מאוד, אני אגיד בלשון המעטה, לא מקצועי, ורק על זה היה ראוי לפטר אותה מיידית. כן. אוקיי, מה עוד מלבד האירוע הזה והמעורבות של קרן בר מנחם, אתה מעריך שאנחנו צפויים לשמוע היום בראיון של משה סעדה עם עמית סגל? אז אני מניח שמה שיהיה הערב בכתבה זה המשך למה שמר סעדה הוציא כבר במכתבים שלו, כמה ימים אחרי האירוע של הרצח של הבן שלנו, וגם במה שנחשף לפני 7 חודשים בכתבת שער בידיעות אחרונות על הרבה גורמים מתוך המערכת, גם במשטרה וגם בפרקליטות, שהם מאוד מזועזעים מרמות הטיוח שקורים באירוע הזה. יש שם איזשהו אינטרס או משהו מאוד לא תקין שגורם למערכת לפעול בצורה עד כדי כך לא נהירה, לא אנושית אפילו. כן, אתה אומר, כאשר אנחנו משווים את האירוע הזה
למקרים אחרים שבהם שוטרים נחקרו והואשמו על ידי מח"ש, על ידי, בסוגיות של גרימת מוות ותוך כדי פעילות מבצעית, אתה רואה הבדל, לדוגמה, ביחס לפרשה של אהוביה, אל מול פרשת סלומון טקה ופרשות דומות מהסוג הזה. זה מה שאתה מזהה. גם במקרים ההם אנחנו רואים ציפוף שורות והתנהלות מאוד לא ישרה, אבל במקרה שלנו משום מה משהו עוד יותר חריף. אבל כן. בהחלט אנחנו, כמו שאנחנו קוראים לצדק לגבי האירוע שלנו, אנחנו דרך זה באים בקריאה לתיקון של המערכת מהיסוד, והקריאה היא לא רק אל המערכת, הקריאה אל הציבור, אל המאזינים, אל כל עם ישראל, שיבוא וידרוש את הדרישה הזאת. אנחנו לא יכולים להמשיך לשבת בנוח על השפה, לצפות בכתבות, מבלי שאנחנו גורמים לתיקון לקרות בתוך החיים שלנו. זה לא אייטם בתקשורת, זה המציאות שאנחנו חיים בתוכה, וחלילה זה יכול לקרות לעוד אנשים. וצריך לומר שהתגובה המשטרתית להפגנות שהיו בעניין הזה הייתה תגובה אלימה וחריפה שלא אופיינית לשום הפגנה מהסוג האחר שראינו. השימוש באלימות שוטרים, במכתזיות, בבואשים היה הרבה יותר מוקדם ותוך הרבה פחות התגרות ממה שהתרגלנו לראות בעבר. אין ספק שהמשטרה כולה, לא רק ימ"ר ש"י, מגויסת בפרשה הזו. אברהם, אני רוצה לשאול אותך לסיום, מעבר לפעילות הציבורית החשובה שאתה מקדם ומעבר למורשת של הבן שלך זיכרונו לברכה שעשויה בעזרת השם להביא לתיקון כל מה שמקולקל במשטרה ובמח"ש, איך הרגשות ברמה האישית? אתה מנהל פה מאבק ציבורי, בא בעת שאתה אבל על אובדן הבן שלך, איך הדבר הזה מרגיש, איך נראה היום יום? מאוד לא קל, אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נותן הרבה אמונה, והרוח המיוחדת של האהוביה נותנת לנו תנופה להמשיך לרשת את הארץ, לאהוב את עם ישראל, לאהוב את ארץ ישראל, לרצות מדינה של תורה, מדינה של אמונה, לא להסתפק במה שקוראים היום ימין על מלא, אלא לחזור ולחיות את החזון שבשבילו חזרנו אל הארץ, להקים כאן ממלכת כהנים וגוי קדוש, וזה היה העניין של אהוביה, אז להמשיך אותו זה בדיוק משתלב גם עם המאבק על הצדק, כי ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה, ואהבת הארץ להמשיך ליישב את הגבעות ולנשק את האדמה, זה בדיוק מה שייתן את הצדק ואת האמת, כי אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף. אז אומנם הרבה קושי וכאב, אבל יחד עם זה המון אופטימיות, המון אמונה, אמונה בעם ישראל שעוד יקיא ויוקיע את הקלקולים שאוחזים בנו עכשיו, ויקים מערכת משפט שהיא על פי תורתנו, כן. אמת, על פי מורשת אבות. אלה מילים שמחזקות את כולנו, אברהם סנדק, אביו של אהוביה, זיכרונו לברכה. תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה לך.